ואנחנו רוצים עוד מעט, יהיה מפגש מרגש בינך לבין הסימפוניה השביעית. ולא רק זה. כן. עוד יהיה. שנייה, עוד מעט, עוד מעט. הנה, בבקשה, שימו לב. דפנה, בבקשה. כן, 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 כן. זו הייתה אדפטציה מודרנית, אדפטציה מודרנית. תודה רבותיי, דפנה ינאי, על המכשיר שאיך לבטא את המינוח המקצועי שלו בצורה הנכונה? זה ויברפון. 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 כן, נקרא ככה בגלל שיש ויברציות לצלילים. לא רואים שהפרופלורים מסתובבים פה. אבל הבאתי כאן כלי שנקרא ויברטון. בבקשה. ועד ממש מגיל אפס עם המקלות, אנחנו נראה אותה, נכון? אליקס סילפון כזה אמרת שהיה לך צבעוני, שלי היה אמיתי. והויברטון הזה הוא צליל אחד עם ויברציות. וואו. וואו. נכון? וזה מה שעושה המנוע לכל הצלילים בעצם, כשאני מחבא אותו. אני לוחצת על הפדל ואז הצליל נפתח. וכשאני אפתח את המנוע, הצליל יהדהד. אבל תשמעי, את ממש פה כמו הצ'ופסטיקס בכל יד, זה לא פשוט. אני מאוד אוהבת אוכלוסין. כן, אבל היא מחזיקה שתי מקלות. תפורה נדרת. נכון, כי אז אנחנו יכולים לנגן מנגינה ואת הליווי. עכשיו, אם קוטי הוא תלמיד שמגיע לשיעורו הראשון, והוא פוגש אותך והוא רוצה ללמוד, מה היו הצעדים הראשונים כדי שהוא יוכל גם להפיק צלילים מהמכשיר? מהמכשיר. קודם כל, במוזיקה יש קצב, נכון? אני חושב. אז בואו נראה את הקצב שלך. תעשה את זה כזה, אני כזה. ואז אני יכולה לנגן גם את המנגינה. אוקיי? עוד טוב, טוב. וגם את הליווי. זה כאילו נראה משהו כזה... ויש גם אישי לוי? מזרחית, את יודעת? גם אישי לוי. מה את יודעת? אישי נרות, כן. השבת בחלון. בחלון עוד מעט. את מנגנת? צלמים פה, כן. את מנגנת איפה בהרכבים קלאסיים? את מנגנת לבד? איך זה עובד? אז זהו, אני עם הויברפון יכולה להופיע לבד, וזה מה שקורה בדרך כלל בקבלות פנים שאני עושה, וגם במופעים. ויש לי גם הרכבים עם גיטרה, עם
עם פסנתרן ועם פנטומימה. אני מנגנת סיפורים מוזיקליים והוא... ואת מרוצה שבחרת בכלי הזה? יכולת לבחור בפסנתר, בגיטרה חשמלית? בכינור. לפעמים אני מצטערת שלא לקחתי פיקולו, כי זה סחיבות ופירוקים והרכבות. הרבה עבודה, הרבה עבודה. נכון, זאת העבודה. תראי לנו את השלט גם שנוכל אולי ככה לתת לה איזשהו שירות מסחרי נחמד. נערת הגלגל תעשה את זה. שירות מסחר, מה זה? נערת הגלגל, תעשה. בבקשה, נערת הגלגל, פשוט היית ליד זה, לא? נערת הגלגל. כן, הנה אנחנו יכולים לראות דפנה עיניי, כך היא נראתה מגיל בעצם שנה ורבע, כן, היא מנגנת על הכלי הזה. עם סבא שלה. לדעתי זה הושתל בפוטושופ. לא, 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 זה רק מודגש. מודגש עם הצהוב. אתם יכולים לראות את הטלפון שלה ולפנות אליה. יש לי אפילו את הטלפון הקטן עדיין בבית. ליהנות ממה שכן, ליהנות מזה. יפה, תודה שהיית איתנו. תודה רבה. נחמד. מאוד נחמד. ואנחנו ממשיכים במסע המוזיקלי שלנו. זה לא פייר, אני לא ניגנתי. אתה רוצה? אתה רוצה? אתה רוצה? אולי אם תישאר איתנו, תוכל לנגן איתה עוד מעט. עוד מעט. אנחנו עכשיו רוצים, מה אנחנו רוצים? מה אתה אומר? בבקשה, מאסטרו קוטי ודפנה ינאי, הנה. אני אתחיל. כאילו, אווירת מסאז', נכון? תודה רבה. אני הייתי גדעון הוד, אנחנו ברשת א', יפה, יפה. אולי תמשיך רגע ואני אעשה מסע. זה לא פשוט בכלל, באמת. תראה, אני לא רוצה להפריע לך, אולי תנגני ואני רק... ממש. אני רואה לי שחלק מהיכול של הכלי הזה, זה גם אם לוקחים מישהו שהוא פחות בקימר הזה הכלי, זה ביחד, זה נשמע ממש כיף. זה קשה שלא צריך ממש לדעת, נשאופר, לא צריך צליל. אני נגן קטע שני. בני, מה אתה רודם פה? קדימה, עוד רוב, עוד רוב.